אז שלום לכולם, ואני רציתי לשאול אתכם אם אתם רוצים איתי עוד פעם טרייד בבלו הגרדן, אבל הפעם זה רק ל5 אנשים שרושמים בתגובות. תראו מה יש לי, על דיקובי, אתם יכולים לתת לי אולי 2 רקון ורד פוקס 1. יש לי, כמו שאתם רואים, טירק, הדבורה נגיד זה 0.25%, הטירק זה 0.5%, רגע איפה אני אראה לכם, הנה 0.5% טירק. יש לי אותו אם אתם רוצים עליו טרייד, אני יכול להקים רקון 1 ברד פוקס, ויש לי אוקטופוס, עליו אפשר 2 רד פוקס, כמו שאתם יכולים לראות, זה הפט של 3%, הוא עושה פרי ונון בנותן 660 מקפי כל 15 דקות, ואני חושב שזה די פט טוב. הנה הוא 3%. ויש לי רד פוקס עם יש לי את הרד פוקס, אתם מכירים את הדבר הזה שמכניסים פטים מלבל 50 למכונה? עכשיו אני אראה לכם איך הוא נראה אחרי שהוא היה במכונה. ככה הוא נראה. שכחתי להגיד על האוקטופוס, אני מקים 2 רד פוקס. ועל הרד פוקס אתם יכולים להציעו לי אולי פרי ששווה מעל 500 ביליון. אני לא בטוח אם למישהו יהיה, אבל אפשר. ויש לי קדי בלוסום, עליו אני יכול להקים רקון. עכשיו אני רוצה לראות לכם כמה הוא שווה. בואו נראה כמה הוא שווה. כמעט 100 ביליון. עליו אני יכול להקים רקון 1. אז אם אתם רוצים להזמין רק ל5 אנשים הראשונים שרושמים בתגובות, הם רושמים מה הם רוצים בתגובות, ואת השם שלהם, הם רושמים מה הם רוצים ואת השם שלהם, והם אומרים לי מה הם יציעו בתגובות. זה רק ל5 אנשים הראשונים, אז ביי.